הגמרא אומרת, כל מי שאומר תהילה לדוד שלוש פעמים ביום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מה זה? כולם אומרים, ברוך השם, מה הגמרא התכוונה? אז אמרו המפרשים, הכוונה התכוונה, מי שאומר, בכוונה. טוב, מה, בעיה לכבד כוונה, כוונת הלב. אז אני מציע לכם, תנסו לומר את אשרי אשר בבתיך בכוונת הלב. למשל, אתה אומר, בכל יום אברכך, ועלה שמך לעולם ועד. כל יום אתה אומר, וואו, תודה לך השם, איזה... זה חשוב, למה? יש כאלה לפעמים אומרים, וואו, איזה מצב, זה קורונה, בחירות. לא, אחי, לא ככה, הפוך. תהיה בכל יום ברחקה, גדול השם, אולי מאוד, גדול אותנו חקר, מצפר לכולם כמה טוב השם, דור הדור ישבח מעשיך, גבורותיך יגידו. ודברי נפלאותיך, השיחה, תספר לכולם איזה נפלאות הקדוש ברוך הוא עושה. לא רק לקרוא, כאילו, להיות שם. אותו דבר, אנחנו בשבת אומרים, מזמורים שכתוב שצריך לכוון בהם, כי הם עיקר פסוקת הזמרה של שבת. ודוד בשנתו אמר לפני אבימלך, שהיה מלך פלישתים, וגרשהו, ואילך. אז מי גרש אותו? ההורים שלו לא משהו. חותן שלו, השם ירחם. האחים שלו, גם לא סיפור גדול. ועכשיו, מלך פלישתים, שהוא ברח אליו, כן, אוהב גדול, גם הוא גרש אותו. אבי ואמי עזבוני, ואבי, מה? אברכה את אדוני בכל עת. תמיד תהילתו בפי. באדוני תתעלה נפשי. ישמעו הנביא וישמחו. בואו, תעזרו לי, גדלו לאדוני איתי. ונרוממה שמה יחדיו. זה לא רק לקרוא, זה להיות כמו דוד. מי שעושה את זה, סגור, בן העולם הבא. כדאי לכם.